אחים ואחיות יקרים, שלום וברכה. תוצאות הבחירות השבוע בארץ הם המשך תהליך של הגאולה, תהליך מאוד רציני שאנחנו נמצאים בתוכו, שבעזרת השם, בסופו של דבר, ימלוך מלך המשיח על עם ישראל ועל כל העולם כולו. כתוב בישעיה נ"א ו' כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכיי, נאום אדוני, כי גבו שמיים מארץ, כן גבו דרכיי מדרכיכם ומחשבותיי ממחשבותיכם, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים ושמה לא ישוב, כי היא מרווה את הארץ והולידה והיא צמיחה ונתן זרע לזורע ולחם לאוכל. כן יהיה דברי אשר יצא מפי, לא ישוב אליי ריקם, כי היא מסע את אשר חפצתי והצליח אשר שלחתיו. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, כל דבר ודבר זה יד השם, וזה התחיל מתשעה באב, שפעם ראשונה אחרי 3,300 שנה היה נס גדול, שאפו 1,100 טילים על ישראל בתשעה באב, שכתוב שבכל חודש אב אנחנו צריכים לא לעשות דברים עם גויים כי המזל של ישראל לא טוב, ופעם ראשונה אחרי 3,300 שנה שאפו 1,100 טילים על ישראל ולא קרה לאף יהודי שום נזק. טיל אחד אף בין שני בניינים באשקלון, אם חס ושלום זה היה פוגע סיפור של מילימטר, השם ישמור מה היה קורה. וככה זה המשיך הלאה, כל מיני דברים שקורים לנו, ועכשיו הבחירות. קדוש ברוך הוא עשה נס מאוד גדול. הצד השני בחרו יותר, היה להם יותר קולות, והצד שלנו קצת פחות, אבל הקדוש ברוך הוא עשה, התפרדו כל פועלי אבן, והתפרדו, והם התפרדו ביניהם, ואז הקדוש ברוך הוא עשה נס שהאנשים האמוניים בארץ, שאוהבים את השם, הצליחו להתגבר, ובעזרת השם אני מאחל גם לאלה שנמצאים בצד השני שיחזרו בתשובה ובאמת יעשו גם את רצון השם. אבל אנחנו צריכים לראות איזה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לנו, ואנחנו צריכים להבין שאנחנו במהלך, המהלך הסופי בעזרת השם, כמו שאמרנו, שיגיע משיח בן דוד, אבל הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל והוא רוצה עכשיו שכמה שיותר אנשים יתחזקו, ולכן תהיה ממשלה בעזרת השם יותר טובה ליהדות, לעם ישראל, לארץ ישראל, ובעזרת השם צריכים להיות בשמחה ולהמשיך לעשות את הדברים שאמרנו, להאמין שכל דבר ודבר זה יד השם בפרטי ובכללי, לקיים את כל המצוות בשמחה ולהיות באחדות, ובעזרת השם אנחנו נראה את הגאולה השלמה בקרוב, מתוך רוב שמחה, כל טוב לכל עם ישראל וכל העולם.